הקבוצה הראשונה שמטיילת בבית לחם, זכינו להיות הקבוצת מטיילים הראשונה שמטיילת ביריחו, זכינו להיות הקבוצת מטיילים הראשונה שטיילה בשכם, אז זה היה בשיתוף עם גופים אחרים גם, וברוך השם אנחנו זוכים להיות גם הקבוצת מטיילים הראשונה בטול כרם. אז בעזרת השם עוד נכון לנו כניסות גם למרכז העיר, בעזרת השם עוד עד נטויה, ויש לנו כבר תיקי הדרכה, תהיו סמוכים ובטוחים, ויכול להיות גם את הרד שיש כבר תיקי הדרכה מוכנים על קלקיליה, שכם, חברון, ג'נין ועזה ודיר אל בלח, כבר תיקי הדרכה מוכנים, לא שם משך אין לי תיקי הדרכה מוכנה, אבל כל השאר כבר יש לי, כאילו יש תיקי המחשב מוכנה ומסמכים כבר בתיקיות מוכנות, וכאן פשוט הייתי צריך לשלוף מהבוידים. מה עם דיר אזור? חגי מנדל פה? איזה? דיר אזור. לא, אני מתחיל בערים בארץ, נסיים אותם למשך. אלכסנדר זליקמן? אבל כמובן שהשלב הבא זה טיולים בבירות, טהרן ובגדד, כן? דן שמיר פה? עם מות המזיע. לא, זה חלק מטיול דיר אל בלח. עכשיו בואו רגע נחזור לטול כרם. תראו, טול כרם זה עיר עם 62,000 נפשות. מתוכם 9,000 גרים במחנה הפליטים המזרחי, נועה שמס, שאותו היינו בטיול ביום חמישי שעבר, היינו לידו. רואים ארום? זה בסדר שאני אמשיך להסביר תוך כדי שמוקי שמות? יופי. אני כבר לא מרק את מי שאני מביא. עכשיו, אלעד קטריאל? האזור של התעשייה והמחזור, אנחנו נדבר עליו כשאנחנו נחזור למכוניות אחרי כל הסיור, אז אני אדבר על מה שהולך פה. אני רוצה להתחיל קודם באתרים שנמצאים בפנים. ולשם כך, לפני כן אני רוצה להודות לכמה אנשים שעזרו מאוד ללוגיסטיקה של הטיול, בצורה מדהימה שטיול לא יכול לצאת לפועל בלעדיהם. כמובן זה עמית הרד שעזר להשיג את האישור. שתיים. זה ירון בוצר, ששם, שעזר גם עכשיו לכוון את המכוניות למי שהגיע לכאן, וגם הגיע לכאן מראש, בתור סיור הכנה לראות איפה אפשר להעמיד את המכוניות, וגם עזר להדפיס דפים, אז יצא גבר. בנוסף אליו יש את ערן תירוש, שהטלתי עליו שיעורי בית מכיוון שאני לא הצלחתי למצוא את הדייבר רגליי בסמטוחה שיש כאן עם האתר הראשון שאנחנו נתחיל אליו, אז הטלתי עליו לבצע את השיעורי בית, ואני... איפה ערן? יפה, ערן. אז אני מקווה שהצלחת למצוא, אם לא יש לך עוד 20 דקות. יופי. ואני רוצה גם לומר תודה רבה גם לזוהר לוי, שעזר עם נושא המפות, מכיוון שגם כן זה עזר לשפוך אור על המיקומים המדויקים, שאנחנו נגיע לזה באזור תחנת הרכבת, נוכל להבין כמה וכמה דברים שהלכו כאן בגזרה הזאת, שאותם אפשר להבין פחות או יותר אך ורק בזכות מפות הטיפות. אז אנחנו עכשיו... באמת תודה רבה לכולם. אז בואו נצטרף לכוח הליווי שם בצדו ונתחיל לצד האתר הראשון שלנו. סליחה, מי הם ניסן כהן? ביקשו להזיז את הניסן האחרון. אני רק רוצה לומר עוד שני משפטים כדבר אחרון בהקדמה. כפי שאתם מכירים, קבוצת עמיתים מטיולים כולנו מדריכים. זה אומר שמי שרוצה להוסיף מידע בשמחה רבה מאוד, אנחנו פתוחים וכל אחד יכול להוסיף מידע, כמובן בתוך מגבלות הזמנים ובתוך גם מגבלות שאף אחד לא יקדים נושאים שיהיו בהמשך מבחינת ההדרכה. אז זה דבר אחד, אבל דבר שני, יש גם עניין חשוב מאוד נוסף, שזה כולם מדריכים, זה אומר כולם צריכים לדעת שהם מדריכים את עצמם גם מבחינת אחריות. כל אחד כאן בן אדם בוגר, בן אדם גדול ולוקח את מלוא האחריות על עצמו. מי שזה כמובן לא מקובל עליו, אז כמובן כפי שאתם יודעים לא מוזמן להצטרף לטיולים שלנו. עד כאן, אז רק מי שבא לניסן שיזיז ואנחנו יוצאים לדרך. למעשה הקרבות בגזרה הזאת אחרי השלב של קו האוג'וט שבו כבר נגענו בכמה וכמה טיולים, אנחנו בעצם מגיעים לקיץ 1918 שבו גנרל אלנבי מבין שכדי לתקוף את הטורקים הוא צריך להתקדם עוד טיפה צפונה, ולמעשה המפקדות של הדיוויזיות השביעית והשמינית של הצבא הטורקי בסיוע כמובן כוחות גרמנים יושבים בגזרה הזאת. המפקדה של הדיוויזיה השביעית יושבת כאן בטורקיה. אגב, תקן אותי אם אני טועה, בסדר? ערן, תקן אותי אם אני טועה. אני אומר, המפקדה של הדיוויזיה השביעית יושבת כאן בטול כרם, המפקדה של השמינית יושבת בשכם. וזה לא הדיוויזיה? יש לך ככה, זה הולך אצלם, זה מתחלק מאוד מסובך כל הסיפור. יש לנו אצל ה... אז בוא קח את המיקרופון, הכי פשוט. עם הכל הרם שלי אני... לא, כדאי, בגלל הגיל. בגלל ההקלטה. הבנתי, אוקיי, אז תן. אז קח את המיקרופון, תן לנו סקירה היסטורית של איזה 10 דקות של כל הסיפור הזה. אוקיי. רק עד שעשים את המיקרופון, בינתיים נקדים ונאמר לכם שבית הקברות הזה קבורים 80 חיילים מצרים בצבא הבריטי כמובן, 3 חיילים הודים של הצבא הבריטי,
שמהם שניים בלבד מזוהים, זאת אומרת יש לנו 81 חללים לא מזוהים, מתוכם כתוב 80 של האג'יפשן וכמובן יש את האחד ההודי, ועוד יש כאן שלושה חיילי אויב, שני חיילים טורקים ואחד גרמניקה שגם הגרמנים מזוהים, זאת אומרת יש לנו רק שלושה מזוהים בסך הכל מכלל ה-80 ומכלל ה-90 חיילים. גברו את החללים, יחד עם החללים. אוקיי, חבר'ה, הסיפור הוא ככה. קודם כל, בשביל להבין את המערכה בכלל, בואו נחלק את זה קודם כל לשלבי מערכה, אחר כך נדבר על איך הצבא בנוי, ואז אנחנו נתייחס למי יושב פה בדיוק וכו' וכו'. לצורך העניין, ישנו שלושה שלבים מרכזיים מבחינת הצד של מה שמכונה חיל המשלוח המצרי. נקרא כך מהסיבה הפשוטה, הוא יוצא ממצרים, המפקדות בנמצאות במצרים, הצבא הזה הוא צבא רב-לאומי עצום שכולל מכל טוב הארץ והעולם. רק תסתכלו פה ואתם רואים שיש לנו פה ספוי, שזה בעצם סוג מסוים של חיילים הודים, חיילים הודים אחרים. פה בלחימה בטולקרים השתתפו גם כוחות צרפתים, פרשים אוסטרליים, חיילים לונדונים, חיילים הודים ועוד כהנה וכהנה, מיני מלחמת עולם רק בטולקרים. לצורך העניין, בשלב הראשון רוב הצבא הוא בריטי, אבל יש לו גם כל מיני חלקים אחרים. הצבא הראשון הזה יוצא וחוצה, מגן על תעלת סואץ, יוצא לכיוון חצי האי סיני, וב-1915-16 חוצה את חצי האי סיני. התחלת 1917 מגיע לשערי ארץ ישראל ומובס פעמיים בקרבות מול עזה, מה שמכונה בעגה, בשפה, עזה 1, עזה 2. עכשיו, לאחר מכן מחליפים את הפיקוד, אלנבי לוקח פיקוד, הוא די מחליף את הצבא, הוא צריך להרים צבא שנמצא במורל אפס, הוא צריך להרים אותו עכשיו לשמיים והוא מצליח, הוא מקבל הרבה מאוד כוחות חדשים והוא בונה את הצבא מחדש. המבנה הכללי של הצבא לא ישתנה עד לסוף המערכה בחלק הזה של העולם. בשלב הזה ישנם שני קורפוסים של רגלים, 20 ו-21, וישנו את הקורפוס הפרשים, ושלושת הקורפוסים האלה שומרים על השמות ועל המבנה הכללי הזה. הבפנים משתנה לחלוטין. השלב הבא זה כאשר אחרי שנוחלים את הניצחון בחלק של ארץ ישראל הדרומי, בואכה ירושלים ויצירת אותו קו שכונה קו שתי האוג'ות, לא שם מדויק כל כך, אבל נוח נורא וציורי נורא, אז נשאיר אותו. קורה אירוע ענק ודרמטי בעולם, מתקפת האביב הגרמנית. אלנבי נקרא לשלוח חזרה לצרפת, לחזית המערבית, את רוב הכוחות המשובחים ביותר שלו, בעיקר יחידות בריטיות. מי שמחליט אותם זה בעיקר דיוויזיות הודיות ויחידות הודיות. ובעצם הצבא שלו עובר הודיזציה, אם תרצו, בשלב הזה... ההודים נכנסים לחיפה. רגע, עוד לא הגענו לחיפה, זה עוד, זה ארבעה ימים, זה שלושה ארבעה ימים אחרי טולקרם. והצבא האדיר הזה הופך להיות משהו אחר לגמרי. דוגמה מובהקת זה הכוח שכובש את טולקרם. דיוויזיה 60, דיוויזיית לונדון, דיוויזיה מפוארת שהיא זו שכובשת את ירושלים ויש את האנדרטה ברוממה שנושאת את שם הדיוויזיה 60 וכו' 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 וכו'. בשלב הזה רק גדוד אחד מכל חטיבה, זאת אומרת אחד מארבע בכל חטיבה, זה גדוד בריטי. שלושת האחרים הם בכלל הודים, אבל זה עדיין עושה את השם של דיוויזיית לונדון. חלק מהסיבוך האינסופי של העולם הבריטי. הרי היוצא מן הכלל חייב להיות כלל ולהפך וכו' וכדומה. בקיצור, אלנבי בונה את הצבא שלו מחדש, והוא מבין שההזדמנות שלו לשבור את המערכה בארץ ישראל הלכה ממנו בגלל מתקפת האביב. וכל השנשלוח של הכוחות, הוא צריך לאמן צבא חדש. ובאמצע יולי, כאשר רואים שכבר מתקפת האביב מתחילה לדעוך, הוא מקבל תנופה חדשה, הוא מקבל עוד פעם אישור להתקדם עוד פעם, והוא בונה על ספטמבר. מדוע על ספטמבר? חס וחלילה לא להיכנס לתוך החורף. וזה הרעיון של ספטמבר. הכי מאוחר שהוא יכול, שהוא יוכל לאמן את הכוחות עד השנייה האחרונה, הוא המשיך לקבל כוחות עוד באוגוסט. איך אומרים? בשר טרי לגמרי, כאלה שלא ידעו כלום מהחיים שלהם, מימין ושמאל. עדיין באוגוסט. בסוף ספטמבר? סליחה? לא. רוב הצבא השלדי היה. הוא הוסיף לו כל פעם יחידות חדשות. הכוחות האחרונים שהוא מקבל אותם זה ממש באוגוסט. והכוחות האלה כולם השתתפו במערכה. והפעם, ואני אומר פה הערה אישית מאוד, אני אישית מאלנבי בצד הצבאי
פחות משתגע על הביצועים שלו. בצד המנהיגותי, פיקודי, אני חושב שהוא היה מדהים. אבל מקום אחד ששני הדברים האלה התאחדו, זה פה. פה גם הגאונות הצבאית באה לידי ביטוי, במערכה הזאת שנקראת מערכת מגידו. בגדול, אם קו החזית שלנו זה כמה עשרות קילומטר, מפחות או יותר גן לאומי חוף השרון, ארסוף, השכונת וילו של היום, ובקו אלכסוני, אל פחות או יותר גשר ומשות על הירדן, זה פחות או יותר הקו, הוא מרכז את בערך 60% מהכוח הזה, פלוס מינוס, אל הרצועה הצרה של משהו כמו 14-15 קילומטר, מפחות או יותר נגיד אזור דואל, אוקיי? עלי זהב, מהאזור ההוא, ועד לחוף הוא מקבץ בעצם 40% מהצבא שלו, בכוח מחץ שפשוט מדהים בעוצמה ובגודל שלו. מדברים פה על סדר גודל של בערך 35,000 חיילים, רגלים, בערך 9,000, משהו כזה, פרשים, קרוב ל-400 תותחים, מה שנותן לו עדיפות מספרית מוחלטת בכל פרמטר אפשרי, איזה משהו כמו 4 נקודה משהו מתקיפים לכל מגן. כל 50 מטר בתיאוריה יש תותח, מבחינת הסטטיסטיקה, והדבר העצום הזה מוכן למערכה. הוא הצליח להסוות את רוב ההכנות שלו, וכוח האגרוף העצום הזה אמור עכשיו לפעול אל נגד מה שנקרא קו הביצורים של השרון, שכינויו תבסור. איך? תבסור. ט' ב' סמך ו' ר' זה רעננה של היום, חירבית אזון של פעם. אוקיי, חירבית אזון. חירבית אזון. אוקיי? רעננה צפון. זה איפה שהיום הקאנטרי קלאב של רעננה צפון. אוקיי, יש שם שרידים דלים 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 דלים, יש כמה צילומי אוויר יפים, אבל לא הרבה יותר מזה. עכשיו, מול הגזרה היחסית צרה הזאת, הוא מרכז 5 דיוויזיות חיר, שזה פשוט בלתי נתפס, ועוד 2 דיוויזיות פרשים ממתינות מיד מאחורי החיילים. ואז התנועה היא פחות או יותר כזאת. אם המרפק שלי כרגע מייצג את האזור של הכפרים דיר בלוט רפת, אוקיי? זאת אומרת, הקצה המזרחי של הקו, והדיוויזיה ה-60 הלונדונית יושבת על הקו בארסוף, זאת אומרת, מן אלכסון שכזה, אז מה שהם רוצים לעשות עכשיו זה תנועה כזאת. פתיחת דלת, פתיחת ציר. כאשר ברגע שזה ייפתח מספיק, רצועה קצרה לאורך החוף, הפרשים יזנקו קדימה, והרעיון של הפרשים זה להגף בגוף עמוק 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 ולהגיע לעמק ישראל, ולהגף את כל הכוח הצבאי שיהיה לחוד בשומרון. בינתיים, לאורך כביש ירושלים שכם, גם משם אמורה להיות תנועה צפונה, שהיא משלימה את התנועה הזאת. בסלנג של מלחמת העולם הראשונה זה מכונה קרב שכם, נבלוס. קרב נבלוס. אבל הקרב הזה שאנחנו מדברים עליו מתחלק למספר חלקי משנה מבחינת הקולות שלהם. לענייננו זה פחות חשוב. אני רק אגיד שאותם 5 דיוויזיות, בו זמנית, 4:30 בבוקר, הרעשה של 400, כמעט 400 תותחים, קצב של 1,000 פגזים לדקה, חצי שעה. תנסו לחשוב מה זה אומר לגבי הכוח המגן. זה כבר משהו שהוא בקנה מידה של החזית המערבית באירופה. פעם אחת ויחידה שזה נעשה במזרח התיכון. הארטילריה הייתה גאונית. הארטילריה של הבריטים עבדה בצורה גאונית. הם עשו חודשים על חודשים של הכנות, של ביון, מודיעין והכל, רק ללכוד מה, איפה, איך וכמה. היו להם תותחים ארוכי טווח שפגעו בסוללות בצד השני. היה להם סוללות כבדות אחרות שהמטרה שלהם הייתה לפגוע בקווי ההספקה והתקשורת. והיה להם את הארטילריה, השדה נקרא לזה לצורך העניין, שיש לה גם כן מספר גדלים, שהמטרה שלהם הייתה לתת מסך אש זוחל שבחסותו החיר התקדם. כל הדבר העצום הזה קורה ב-4:30 בבוקר, ב-5 הכוחות מתחילים לנוע, פחות או יותר בו זמנית כמעט לכל רוחב הקו. אם אני הולך רגע אחד למזרח, אז באזור של, כמו שאמרנו, מסביב לרפת, דיר בלוט, בדואל, עלי זהב, באזור ההוא פועלת הדיוויזיה 54, שהיא דיוויזיה בריטית טהורה, היחידה שנשארה במזרח התיכון טהורה, והיא נלחמת יחד עם כוח צרפתי גדול. הכוח הצרפתי הזה כולל בין השאר גם לגיון ארמני. איפה זה קרב? קרב הררה. הררה זה קבעה שנמצאת מצפון מזרח לרפת. יש שומרון. כן. דואל, דואל.
לא, לא, הררד, גוש הררה. לאיפה שמצאו את השלושה... לאיפה שמצאו את שלושת המחבלים? היום. במעיין שם. שם מצאו אותם. זה באמת שם קטע של מחבלים שם קבוע. אפילו עמיתים אותי לא יטיילו שם, זה קטע באמת בעייתי שם. כן, שם יש, אבל כמו שנאמר פה, גם אחד המחזפים של הבזלת שמוצאים בשומרון. זאת אומרת, עוד אחד הגזיעויים של הר געש שקשור ליהושע. ועל זה ז'אבו שם, נאמר שם מדבר שם בצד, אבל ז'אבו יש לו הרבה מה להגיד גם על זה. רק שהוא עסוק כרגיל. ז'אבו, הזכרנו את שמך, רק שתדע. הוא לא שומע. רק שתדע שהזכרנו את שמך. בהקשר של הררה. רק שתדע. אוקיי. אז שם הליגיון הארמני. עכשיו, משם, בוא נלך מערבה. החבר'ה האלה נלחמים עד פחות או יותר מגדל צדק של היום. ממגדל צדק בואכה ראסל עין, יש לנו את הדיוויזיה הבאה. הדיוויזיה הזאת היא דיוויזיה הודית, דיוויזיה 3. והיא זו שתפקיע אחר כך את הביצורים כלפי צפון. משמאלם, יותר מערבה, דיוויזיה 54, דיוויזיה, סליחה, 75, שהיא בעיקרה הודית. הלאה, דיוויזיה 7, שהיא הודית לחלוטין, ואחרונה חביבה לאורך החוף, הדיוויזיה 60, שהיא הדיוויזיה הלונדונית, שוב, בשלב זה רובה הודית. להם יש את המשימה הכי קשה מהכל. אני חוזר על מה שהראיתי. אם זה אמרנו דיר אלפת, הם יושבים פה. כלומר, הם צריכים לעשות את התנועה הארוכה ביותר, תוך כדי שהם נותנים כוח הבטחה כלפי צפון. כלומר, קודם כל הם מסתערים על הפליק, הפולג, ועל זה רואי, איפה רואי? רואי, הנה לפני. אז זה רואי כתב אצלנו בכנס של העמותה של מלחמת העולם הראשונה, מאמר בשנה שעברה, שכלל גם התייחסות לקרב הפליק. כולל כמה מעשים הירואים שם במעבר, בחלק מהמעברים של, של הנחל. ומשם בעצם כל הכוחות מתחילים ליישר קו למזרח. יש כאלה שעושים תפנית מאוד מאוד חדה, כמו אלה שנמצאים נניח באזור של כפר סבא, סביר. הם התקיימו לכיוון טירה, ואחר כך יחתכו מאוד מאוד חזק מזרחה, לכיוון ג'ג'וליה, קלקיליה וכו'. לעומת זאת, יש לנו כוחות אחרים שצריכים לעשות משהו הרבה יותר ארוך, כמו דיוויזיה 60. הדיוויזיה 60 תבוא ממערב, כלומר מהאזור, פחות או יותר שם. שורת קרבות לא דרמטית במיוחד, בכלל בכל הקרבות פה, בגלל הכוח האש המדהים הזה שהיה להם, היתרון המספרי המוחלט שהיה להם. כן, יש פה ושם התנכלויות, יש פה ושם אבדות, אבל זה הכל קרבות קטנטנים. בגדול, הכוח הבריטי פשוט מוחץ לחלוטין את הטורקים, פוגע בכל קווי התקשורת ארוכי הטווח, כך שהמפקדה שיושבת בנצרת בכלל לא מבינה מה קורה. והפרשים מצליחים להגיע וכמעט לתפוס את הפיקוד, את המפקדה העליונה בנצרת, כמעט לתפוס את המחומרים בבגדי שינה. כמעט. במקום הזה, בטול כרם, הייתה מפקדת הקורפוס, סליחה, הארמיה השמינית. ועכשיו אנחנו עוברים למבנה. דיברנו קודם על המבנה של הבריטים. אמרנו שיש שלושה קורפוסים, ושניים מהם חיר, אחד מהם רגלים. כל אחד יש לו מתחתיו איקס מסוים של דיוויזיות, יותר או פחות, תלוי לפי. כל דיוויזיה מחולקת מבחינתה לבריגדות, שזה חטיבות, ואחר כך יש חלוקה לגדודים, בטליונים וכו'. חיר, אותו דבר, רק שברמה האחרונה, במקום בטליון רגלים, זה רג'ימנט פרשים. אותו דבר, לצורך העניין, גדוד פרשים או גדוד רגלים. בצד הטורקי המצב אחר לחלוטין. משתמשים בשמות דומים, אבל זה מתאר לגמרי דברים שונים. קודם כל, הצבא שלהם מחולק לארמיות. לצורך העניין, הבריטים יש להם ארמיה אחת בלבד. אבל הארמיה הזו גדולה פי 3 או 4 מכל הצבא, כל שלושת הארמיות הטורקיות. אז כך שהמושגים נורא מבלבלים. לצורך העניין שלנו ארמיה 4, 7 ו-8, כאשר הארמיה השביעית יושבת בשכם, הארמיה השמינית יושבת פה בטול כרם. זה מפקדת הארמיה. ממנה יש להם קורפוסים, הקורפוסים שלהם קטנים בהרבה, הם בעצם בגודל של דיוויזיה בריטית פלוס מינוס. הם כוללות מבחינתם שתי דיוויזיות, לפעמים 3, כוחות מאוד קטנים יחסים. הם יושבים יותר קדימה. למשל, בטירה הייתה מפקדת אחד הקורפוסים הטורקית.
המטרה להגיע לפה הייתה בתקווה לתפוס את המפקדה הראשית. זה הסיבה לאיגוף העמוק ולניסיון לדחוף את כולם כולם ביום הראשון להגיע כבר לטול כרם. חבר'ה, זה לא הקצבי התקדמות של מלחמת העולם הראשונה, זה חורג מכל מה שמוכר מלחמת העולם הראשונה. והם מצליחים, לא רק שהם מצליחים, אלא שכוחות הפרשים הם מצליחים להפקיע עוד עשרות קילומטרים צפונה מאיתנו, להגיע ממש אל פאתי עמק ישראל במהלך הלילה. במהלך 24 שעות הראשונות כבר מגיעים לעמק ישראל ואפילו לנצרת, גבול נצרת. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מלחמת תנועה, אם תרצו, בליץ, אבל בריטי. עוד לפני שהגרמנים פיתחו את השיטה, או למעשה הם כבר התחילו להשתמש בה במתקפת האוויר, כמה חודשים קודם לכם. לגבי פה, בקרב על טול כרם עצמו, אין קרב גדול מאוד. רוב הקרב היה איפה שאנחנו כרגע, באזור תחנת הרכבת. זהו, רוב הלחימה. המפקדות עצמן יושבות מסביב, יש תצלומי אוויר שבהם רואים את הריכוזים סביב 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 לתחנת רכבת. רוב הקרב הוא פה, רוב התושבים אחרי ההפגזה נסוגים, בורחים. הכוחות הבריטים, במקרה זה ממש כוח בריטי לונדוני, הוא זה שנכנס פנימה לתוך העיר עצמה. כוחות אוסטרליים וצרפתים, פרשים צרפתים, מאגפים את העיר ועושים כמה פעולות הסחה מצפון וחסימה של, או ניתוק מצפון, ובזה בעצם בא לי סיומו קרב טול כרם. מתי הוא היה? 19 לספטמבר 1918. תוך שבוע ימים כבר הכל יצא החוצה מתוך ארץ ישראל בכלל. קרב ברוקין זה כמה חודשים קודם לכן. זה שאלה מעניינת, בגלל שבעצם אלנבי עושה, בוא נגדיר את זה, חזרה גנרלית שהיא כישלון מלא ומוחלט בגזרה של ברוקין. הוא עושה את זה במרץ. מי? לא, לא. במרץ 1918 הוא מנסה לעשות את אותו דבר, הוא רוצה לכבוש את טול כרם והוא יוצא למתקפה בחזית של מזרח השרון. הוא שולח כוח שאמור להגף באזור של בלוט, דרפת וכו'. באותו שלב הכוח שלו יושב על הגדה הדרומית של ואדי דר בלוט, כלומר של נחל שילה. הם רוצים להגף משם, ובינתיים פרשים אוסטרליים הסתרו דרך מישור, מזרח מישור החוף, הישר לכיוון פה, לכיוון טול כרם. וזה כישלון מוחלט. הדבר היחיד שהם תופסים בזה זה את הכפר רפת, שהופך להיות מעין טריז קדמי בתוך הקו העות'מאני. הסיבה, אחת הסיבות דרך אגב שהם שם נכשלים כל כך, זה א', אי ריכוז כוח מספיק גדול, שתיים, בעיקר, היה להם אויב ראוי לשמוע. הם נלחמו נגד קורפוס אסיה, שברובו היה גרמני. וזה ההבדל הגדול. כן. זה מרץ או אפריל? ברוקין זה מרץ. בתוך המערה? אני יודע על אפריל. חבר'ה, יכול להיות שהזיכרון שלי כבר לא עובד על זה 19 באפריל. מרץ או אפריל. בתוך כל המערך הזה, מאיפה מגיע המזון? חברים, כמו שאתם מבינים, מזון זה האתגר העצום. אחת הסיבות למה להגיע לכאן זה בגלל תחנת הרכבת, בגלל שהרכבת הייתה עורק הנשימה העיקרי של שתי הארמיות הטורקיות. הכל הגיע דרך הרכבת, אם זה למסודיה, אם זה לפרונט לפה. לטורקים. לבריטים לעומת זאת, הם פשוט לקחו את המסילות ברזל, הסבו אותם לצרכים שלהם, לרבות סלילה של מה שנקרא מסילות צרות. אני מכנה את זה בחיוך, הם רכבות צעצוע. חבר'ה, 60 סנטימטר, בחלק מהם 72 סנטימטר רוחב מסילה. תחשבו, אם זה 60 סנטימטר פלוס מינוס, אוקיי, משהו כזה. זה להספקת עצים היה בעיקרון, זה לא נגמר לזה. איש גדול, אז הרתעתי יותר, קצת פחות. אז משהו כזה, אוקיי, אז תשימו על זה. מי יכול לג'אבה? מי יכול לג'אבה? עוד גיבה? מה זה? אז דווקא הייתי בסדר בהתחלה. אוקיי. ככל שמיובח הקטעים יותר... אז חבר'ה, אם דבר כזה, תנסו לחשוב איזה סוג קרונות ואיזה סוג קטר אתה יכול לשים על דבר שרוחב כזה. אוקיי, זה רכבות צעצוע. אבל עדיין הרכבות צעצוע האלה, אתה יכול במהירות אדירה להניח את המסילות, ואתה יכול לשנע דרכם כמויות לא מבוטלות בכלל של ציוד והספקה קדימה. ולכן הדרך המקובלת הייתה
אל תחנת הרכבת הגדולה. במקרה שלנו, בהתחלה זה היה אזור לוד רמלה, אחר כך זה קצת התקדם. משם מסילות צדדיות קטנות יותר, 60, 72, כמה שאפשר קרוב יותר לקו החזית, ומשם על ידי חמורים, גמלים וכו'. היו מסעיות, אבל מעט מעט. זה לא דבר עיקרי. אמרת על תוגולה, אבל מאיפה המזון עצמו? המזון עצמו משונה ממצרים בעיקר, תעלת סואץ היא לב העניין. חבר'ה, ארץ ישראל לא הייתה נכבשת אם לא הייתה תעלת סואץ. לא היה צריך. והיא המקור של הכל. כל הספורות שונעו ממצרים, רובם על ידי רכבת ממצרים, ככל שהרכבת הגדולה התקדמה. רכבת גדולה זה, תסלחו לי על הביטוי, אבל הבריטים אוהבים להאמין שהשמש זורחת, אתם יודעים איזה חלק שלהם. ולכן, מסילת ברזל תקנית, זה מה שאצל הבריטים היה נהוג, 143.5 סנטימטר רוחב המסילה. נגע בזה שם, תחנת הרכבת. אוקיי? זה המסילה התקנית. מסילה שהיא יותר, היא פחות מזה, זה מסילה צרה, מסילה יותר רחבה מזה, היא מסילה ארוכה. והנושא הזה הוא נושא מסיבי שעמית ירחיב לעבוד מעט בתחנת הרכבת עצמה. עכשיו, הדבר השני, כן גם היה שינוי ימי, והשינוי הימי נחת בכמה מקומות, בשלב הזה של המערכה, יפו. ואגב, מנמל יפו עושים רציף אל תוך הים, ואז יש משם רכבת צרה, תרזילה, ויש צילומים נפלאים שלה, שיוצאת מהנמל, עוברת ברחוב בוטרוס, לימים דוד רזיאל. זה בדיוק זה. אבל היא הגיעה כתחנת הרכבת. ומשם המשיכה לרכבת, שהמשיכה לכיוון רמת השרון של היום, ועוד ועוד ועוד. זה רק שאלה אחת. הטורקים משכו לי פה ב-1905 רכבת, איזה רוחב משכו לי פה? חברים, אנחנו ניגע בזה, ניגע בזה, ניגע בזה. בסדר, ניגע בזה, תן לי. אני אכנס את כולכם לכנס הבא של העמותה של מורשת מלחמת העולם, וזה נגמר העניין. נכון, דיברנו על זה לפני שנתיים. חברים, חברים, בואו נעשה את נושא הרכבת, אנחנו ניגע בזה שם. אנחנו מקדימים את המאוחר. נושאים אחרים כמו הספקה וכדומה, אני מציע שדברים כאלה, בואו נלך בתוך כדי תנועה, בסדר? אז בואו רק משפט אחרון לגבי האנדרטה. חבר'ה, עם האנדרטה פה, מה שקורה זה כך. אני לא הייתי פה אף פעם, אבל ידעתי על המקום, ורואי קרא קצת באתר של ה-CWGC, זה הארגון של ה-Commonwealth War Grave Committee, את המעט פרטים שישנם שם על העניין הזה. אני לא הולך להיכנס איתכם עכשיו להרצאה על הנושא הזה של בתי קברות והנצחות צבאיות, אבל בגדול יש ארגון בינלאומי שזה עיסוקו, המקום הזה נכלל תחת חסותו, לכן גם זה הוחלף לא מזמן, רואים שזה החלפה. בגדול, ישנם מספר אנדרטאות בסגנון הזה, שהן כולן משתייכות למה שנקרא חיל העבודה, קורפוס העבודה המצרי. אלה היו אנשים שלא היו חיילים, בגלל שלכאורה בריטניה הודיעה, לעולם לא נגייס חיילים ממצרים להילחם נגד אויב מוסלמי. אוקיי, אז גייסו אותם בתור הפועלים. והפועלים האלה לפעמים היו מקומות שהם מתו בכמויות, אפילו אפשר להגיד כמו זבובים במקומות מסוימים בתקופות מסוימות. ואז יש לנו מספר אנדרטאות ששרדו ומספר אנדרטאות שלא שרדו. ששרדו, דרסנט, יד מרדכי, ליד תחנת רכבת סורק, אבל הוא נטוש. זאת אומרת, הוא לא במצב הזה, למשל, אין לו שם השיקום של הכתובת. היה אחד ליד המנזר בלטרון, נעלם למרבה הזה. יש אחד שנמצא לפני מספר שנים, ואנחנו מנסים להבין איך, בגלל שזה בדיוק אותו מבנה, ולכן בטוח שזה זה בתוך בית קברות ביפו, וזה סיפור עוד לא ידוע. וליד עין חרוד היה משהו, ואנחנו לא יודעים מאוד וכו'. סליחה, איך מסבירים את ההפרש? שער עריות זה לא בדיוק אותו סיפור, אבל... איך מסבירים את ההפרש בנפגעים בין חיילים מודיעים או בריטים, שזה 1-2, לבין מצרים שזה 80? יש לזה הסבר? אם אתה מרשה לי רגע לתת לז'אבו, ז'אבו בדיוק עשה... לא, זה הוא לקח לי את כל הקטע. יש עוד אחד ליד דר אל-בלח. בסיור לדר אל-בלח יש ואדי סלקה, בתוך ואדי סלקה יש אחד כזה בדיוק. עכשיו, כשלוקחים את האנדרטות האלה ושמים אותם... נקרא אובליסקים, חבר'ה, נקרא אובליסק. זהו, זה אובליסק בלי שפיץ, או פירמידה בלי שפיץ. כשפירמידה כתומה, אם אתם רוצים, רק הכתומה היא לא בכף וצף. כשלוקחים את כל הנקודות האלה ושמים אותם על המפה, התמונה שמתקבלת היא שלמעט כמה חריגים, אחד זה יפו, השני זה שער האריות, כל השאר יושבים על התוואי של מסילת הברזל, פחות או יותר. זאת אומרת, הרעיון שבאמת מה שכתוב, Egyptian Labor Corps, ואומר, גדוד עבודה המצרי, ו...
זה בדיוק מה שהוא עשה, בעיקר את מסילת הברזל, מסילת הברזל הזאת, המדוברת, וכנראה עוד כל מיני דברים ככה בגדול. אני רוצה את תשומת הלב רק כאן להפנות לעוד נקודה קטנה אחת. אמרתי את זה פה למפה, שרואים את זה גם בצצה בצורה מאוד ברורה. אנחנו נמצאים בתוך חלקה גדולה, בתוך מלבן גדול, שמה שנשאר מהמלבן הזה זה הגבולות גזרה. כן, זה משמע. זאת אומרת, הרציף, בטון של הגדר שהייתה מסביב. האמת היא שגם כשאנחנו רואים כאן עכשיו, אנחנו רואים הבדל בצמחייה בין מה שאנחנו נמצאים בו עכשיו לבין מה שנמצא למשל מדרום לנו. ובגובה הקרקע גם. ובגובה הקרקע שם את השבועה. דרך אגב, בצילומי אוויר זה בכלל לא משנה באיזה עונה של השנה עושים את הצילום, את ההבדלים תמיד רואים. אבל מה זה המלבן? חבר'ה, המלבן זה כנראה בית קברות, בגלל שהשיטה שהבריטים נהגו זה היה קודם כל בית קברות במקום שבו נפלו החיילים, זאת אומרת בקרבה מיידית. היו כאלה שהיו בערים, אז קברו בערים, אחר כך העבירו את זה לאזור. בשלב מסוים ה-CWGC החליט לארגן את הכל וריכזו את זה לכמה בתי קברות גדולים יותר ופינו הרבה מאוד קברים. ככה פינו כמה בתי קברות קטנים, רמאללה, ירושלים וכו' וכו', כולם התרכזו למרכזיים. גם מפה, ריכזו מפה, רועי בדק קודם לחיפה, ניסיתי לדבר עם ראש ה-CWGC בישראל, חפיפון, אז אי אפשר להוציא ממנו הרבה יותר פרטים מזה, אבל הועברו חיילים מפה לשם, לחיפה. גם היה דבר כזה? כן. הועברו חיילים לחיפה, שלחמו ונפלו כאן בגזרה של טולקרם, לרבות חיילים נפלים, הגורקה. גם הם נלחמו בגזרה הזאת. פה מה ששרדו זה אלה שהם לא שלנו במרכאות, ולכן אנחנו רואים פה מעבר לקיר אנחנו רואים את הציון של אותו גרמני שם ושהוא זוהה בוודאות, מאחור ההתייחסות לטורקים, וזה הכל נובע מזה שהיה פה גם בית חולים צבאי מיד אחרי שתפסו. חלק מהאנשים מתו בבית החולים אחרי הכיבוש, ולכן הם נקברו פה. אוקיי, אחרי הכיבוש, כלומר אל תוך השבועות שאחרי הקרב עצמו. מתי הקימו? שייך ל-CWGC. מתי הקימו? כמה זמן לא חיים לכם? מיידית. מיידית. הבסיס כאן היה שנתיים. מיידית, האנדרטה הוקמה תוך שנה, שנתיים. אני רוצה לחזור לקרב שהיה פה, לטורקים היה פה קרב הגנה נייח. היה? כן, אבל לא דרמטי. הבריטים גם הפציצו מהאוויר את המתחם, זה לא אמרת. זה בהתחלה, נכון. נכון, והרסו את כל הקווי תקשורת של הטלגרף. ובעיר עצמה, המפקדה שלהם הייתה יותר לכיוון ההוא, שעה שתיים איתנו בזנאבה. מה קרה במהלך? איפה, איפה? זנאבה, בבית משפחת חנון בזנאבה, ויש להם את הפרוטוקולים של הדיונים שלהם מה לעשות. ומחנה הבריטים בסוף היה כאן. היה פה בדיוק כאן, וכאן היה, צפונית לנו, היה את המגרש עם כל העצים להסקת הרכבות, עצי הזיתים שקרקו פה. ומה שקרה רוב הקרב, השחיטה הגדולה הייתה בדרך לשכם. כן, אנחנו רואים, יש צילומים וציורים. בכנס שמונה של הדיבור על הפצצה הברית. ידברו על הפצצה הברית. ידברו על זה, מה שאני אומר. מגניד עם אורך החברים, מי שרוצה לשמוע את הקטע הזה של טבח, שיגיע להרצאה של כנס שמונה. המימונה. רק במשפט אחד, מישהו מתעניין באמת. קברות בריטים ואיך שהם צריכים להיראות. כל שנה ב-11 בנובמבר יש את טקס זיכרון בכל בתי הקברות המסודרים. הראשי הוא נמצא בבית הקברות ברמלה, טקס מאוד מרשים. נדייק יותר, א', היום ראשון הכי קרוב ל-11, ומישהו רוצה מיד, לא רוצה לחכות עד נובמבר, ביום שני חול המועד, 25 לאפריל, יש בהר הצופים טקס אוסטרלי. ושכחתם ברשימה גם את הטקס ההודי בחיפה. כן, תתגרבי, אני אספר לך גם על הטקס הגרמני בנצרת. מה עם כדורי? מישהו יודע משהו על כדורי? כן, זה 7-8 מאלה. חברים, אני רוצה לספר רק דבר אחד לפני שחוזרים מכאן. כל המבנים שאתם רואים מולכם, האזור המבנים החדשים האלה, למעשה, כמובן מסיבות ביטחוניות, אני אפילו לא טרחתי לבקש כניסה פנימה בשביל לראות המבנה העתיק. אבל למעשה המתחם הזה זה נקרא האוניברסיטה החקלאית על שם כדורי. עכשיו הסיפור של כדורי זה סיפור של סר אליאס כדורי,
עשיר מאוד משמוצאו מעיראק, למעשה הגיע משפחה שהוא היה רוב-טועפות לפני כן שיצאו במומבאי. הם בעלים של עד היום, משפחה בעלים של מלונות בעיקר ברחבי דרום מזרח אסיה, בהונג קונג, בשנגחאי וכדומה. תראו רשימה מפורטת של נכסים באינטרנט. ולמעשה כדורי נפטר ב-1922 ובצוואתו הוא הקדיש לפי גרסה אחת 100,000, לפי גרסה אחת 140,000 לירות סטרלינג דאז לשלטונות בריטניה, כדי שיבנו מוסד חינוכי או בפלסטינה או בעיראק. עכשיו, ויצמן התערב בעזרת אחיו של סרילס כדורי, בעזרת אחיו אליעזר, עזר לשכנע את שלטונות המנדט שאת כל הכספים ישקיעו כאן ולא בעיראק, ולמעשה שלטונות המנדט עשו שני דברים. בשנת 1928 הם מתחילים לבנות כאן את בית הספר כדורי לחקלאות, מסיימים אותו ב-1930 ואז חונכים את המחזור הראשון, כאשר הם הקדישו למענו גם על חשבונם עוד שדות נוספים שהסתרו עד אזורים שנמצאים למעשה היום הבתים של ניצני עוז וכדומה יושבים בחלקם על דברים, על אזורים שבמאה המנדט היו שייכים לבית ספר כדורי כאן. ב-1933, שוב לאחר לחץ חזק מאוד של השלטונות היהודיים, הם מסכימים סוף סוף לתת גם כקונטרה גם בית ספר ליהודים, וזה בית ספר כדורי שאנחנו מכירים. רגע, מי רצה עוד לספר כדורי? אתה? אני למדתי בכדורי, עצת כדורי הר תעבור כאן, וכנראה לא כאן. מה שאליאס חדורי, אבל כולם קוראים לו כדורי, שמו חדורי, ככה כתוב גם בערבית, גם באנגלית, בצבא שלו כתב, תרם את זה בית ספר חקלאות לילדי פלסטיין, הוא לא ציין מי. מכיוון שהוא את התרומה הוא נתן לממשלת המנדט, לא לשלטונות, לא להנהגת הסוכנות למשל. אז ממשלת המנדט אמרה, הוא לא ציין אם זה יהודים או ערבים. מי שרוצה יכול להבין שברור שהוא התכוון ליהודים, אבל הוא כתב ילדי פלסטיין, ואז שלטונות המנדט החליטו שהם בונים אחד לערבים ואחד ליהודים. אז לערבים הם נתנו איפה שיש אדמות טובות, איפה שיש הרבה, זה קודם כל. אחר כך הם מצאו את מקום רחוק שם בגליל התחתון שלא נחשב כמאזור פורה, והקימו שם את כדורי הר תבור. אבל כיוון שהוא היה מבודד והתפתחה בו איזושהי מסורת, אז הוא הפך להיות איזשהו קור מחצבת של הרבה ממנהיגינו. פרס. לא, פרס. רבין. פרס זה בן שמן. לא, קודם כל יגאל אלון שהיה במחזור הראשון. הוא שינה את שמו מפייקוביץ' לאלון בגלל האלון שקיים שם עד היום על יד בית קשת. רבין, שהיה כמה מחזורים אחריו. חיים גורי, רבים אחרים. אני הקטן גם. פיתור, רק תסביר שבית הברכה, זה הכדור יפה, הם הביאו מתוקן בניין לפי המפה. אוקיי, באיזשהו שלב, אחרי קום המדינה, שהממלכה השמית שולטת ביהודה ושומרון, מקבלים החלטה, כנראה, עכשיו אני מבין, הקרקעות פה מאוד טובות, אז ניקח אותם לעצמנו, אז הם הביאו אותם בית ספר, לאיפה שיהיה טיול באלף חול המועד. כשאנחנו נצא באלף חול המועד בשש בבוקר מצומת הגוש, נרד לעמק הברכות, וכשאנחנו נחצה את הכביש בסובב אל הרוב לשמורת הארבע הקרן, יש לנו בית ספר חקלאי, ליד בית הברכה, בית הברכה ששם גאלו אותו, המבנה שבהמשך שלו זה הכדורי ה... הירדני הערבי או משהו כזה החדש. עשו ברטר כזה, מה שנאמר, שהוא עדיין משמש שם כבית ספר חקלאי, כן? הפספוס הכי גדול שבית ספר שדה כפר עציון, מי מהקימה, חנן פורט וכולם, שכמה שהם סרקו בימים הטובים של יהודה ושומרון וכל מקום, לתוך כדורים לא נכנסו. אז יש לנו עדיין למה לשאוף להגיע, להיכנס, אם בבית ברכה כבר הגענו, אנחנו נבוא ליד בית כדורי הפעם. אז לכן הבא, בחד ביקש שזה יהיה בשש בבוקר, כי המקום רגיש. אז חבר'ה דווקא נרשמו כבר 23 איש, זה מאוד יפה, לא לפחד. יש מעיין נפלא, שחייה בן דילבן. חברים, אני רק רוצה רגע לסיים את הנושא של בית ספר כדורי. אז בית ספר כדורי כמובן עבר, ואחת הסיבות שעבר זה מכיוון שמרבית הקרקעות החקלאיות שלהם כמובן מעבר לקו הגבול בין ישראל לירדן דאז, ולמעשה לאחר הסכמי אוסלו אנחנו התחלנו לקדם אותו מחדש לפי המבנים שאתם רואים, ולמעשה ב-2007 הוא קיבל אישור מהמל"ג שלנו להפוך לאוניברסיטה, אבל בגלל הסיבות של פוליטיקות פנימיות במל"ג הפלסטיני
פלסטיני שכפוף למל"ג שלנו בגלל תקציבים, ובסופו של דבר הוחלט שמי שייתן את הדיפלומה בפועל זה לא כאן אלא הנג'ח בשכם, הם נותנים את הדיפלומה של תואר בחקלאות של כאן. הדבר הנוסף שזה שעד לאחרונה, עד תחילת 2015 לא היה גדר למתחם של האוניברסיטה, ולמעשה זה גרם לזה שסטודנטים, כדגם שסטודנטים היו יוצאים קבוע ובהפסקות בין השיעורים והולכים לכאן וזורקים אבנים על הפילבוקסים ועל החניים המחסום, ולכן הגדר שאתם רואים היא חדשה דמדשה מלפני כפחות מחצי שנה. אתה אומר שזה לא אוניברסיטה היום? הם מוכרים כאוניברסיטה, אבל את הדיפלומה מקבלים מהנג'ח. נכון, זה סוגית המכללה החקלאית של נג'ח. נכון, מסיבות בו יש להם אישור, הם כתבו להיות בעצמם אוניברסיטה. אתה מדבר על הגדר שם? על הבטונות עכשיו למעלה לגבע? לא, הבטונות האלה לא מאוישות כבר שנים רבות. זה מוצב צהלי ישר, הוא לא מאויש. הם היו זורקים שם. כן, חברים, אנחנו חוזרים עכשיו והולכים לשעת אחת רכבת.